באמצעות תקציב המדינה, הממשלה מתכננת את ההכנסות ואת ההוצאות שלה שיהיו לה במהלך השנים הבאות, או יותר נכון, במהלך השנה הבאה. כלומר, ממשלה מתכננת מראש כמה הוצאות היא הולכת להוציא וכמה הכנסות היא הולכת לקבל. היא עורכת תחזית עד כמה שאפשר שתהיה מדויקת, ולפי זה היא מתכננת האם לגייס כספים כדי לממן גירעון או שיהיה לה עודף. תכף נראה במה זה מדובר. אז תקציב המדינה הוא למעשה תקציב שבנוי מצד אחד הכנסות. ההכנסות זה כל סוגי התקבולים שצפויים לממשלה במהלך השנה. אנחנו יודעים שעיקר התקבולים של הממשלה זה ממיסים. יש לנו שני סוגים של מיסים, מיסים ישירים ומיסים עקיפים. מיסים ישירים זה מיסים כמו מס הכנסה שמוטלים באופן ישיר על הפרט, ומיסים עקיפים זה יותר מיסים על מוצרים כמו למשל מס ערך מוסף, מס קנייה. מי שקונה את המוצר משלם את המס. במיסים ישירים זה בדרך כלל האדם, הפרט, הוא זה שמשלם את המס. אז שני סוגי המיסים האלה מרכיבים בעיקר את ההכנסות של הממשלה. אפשר לחשוב גם על הכנסות נוספות שיש לממשלה, זה למעשה כנסות. כשיש לממשלה היא מטילה כנסות על אזרחים, אז זה חלק מההכנסות שלה, אבל זה כסף קטן. מצד שני, יש לנו הוצאות. איזה הוצאות יש לממשלה? בעיקר תשלומי שכר בגין העובדים שהיא מעסיקה. תשלומי שכר שהיא מעסיקה אצלה וקניות מפירמות עסקיות. כל מה שהיא רוכשת מפירמות זה חלק מההוצאות שלה. למשל, ממשלה בונה בית ספר, אז מה היא צריכה? היא צריכה קבלן שיבנה, היא צריכה לקנות מחשבים, היא צריכה לקנות לוחות. כל הדברים האלה זה קניות שהיא רוכשת מפירמות עסקיות, אז זה ייכנס למרכיב ההוצאות שלה. תשלומי השכר זה למשל מורים, רופאים, שוטרים. אז כל זה ביחד מרכיב את ההוצאה שהממשלה צפויה לשלם במהלך שנה מסוימת בגין פעילותה. אז מצד אחד יש לנו הכנסות, מצד שני יש לנו הוצאות. יש לנו גם מרכיב של העברות כספיות שממשלה מבצעת, למשל באמצעות קצבאות. לזה אנחנו קוראים תשלומי העברה. אז ממשלה למעשה גם משלמת קצבאות לנכים, קצבאות זקנה, קצבאות ילדים. כל המרכיב הזה נקרא תשלומי העברה. אנחנו דווקא רושמים אותו בסימן מינוס בצד ההכנסות, כיוון שהוא למעשה מקטין בסך הכל את התקבולים של הממשלה. אז כאן יש לנו מנגד, יש לנו תשלומי העברה, נסמן את זה בטרנספר, תשלומי העברה בסימן מינוס, ואז יש לנו מיסים שאנחנו מסמנים באות T, שזה מיסים ברוטו, פחות תשלומי העברה, נותן לנו את מה שאנחנו קוראים מיסים נטו. אז יש לנו מצד אחד מיסים ברוטו פחות תשלומי העברה, אנחנו מקבלים פה מיסים נטו. אז בתקציב המדינה יש לנו מיסים נטו, ויש לנו גם הוצאות כמו שפירטנו במרכיב הזה. אז יש לנו מיסים ברוטו פחות תשלומי העברה, נותן לנו מיסים נטו, נסמן את זה באות T, זה צד ההכנסות. מצד שני, יש לנו הוצאות בגין שכר ורכישות מפירמות, קניות מפירמות, אז זה ההוצאות G. אז זה תקציב המדינה. מצד אחד יש הכנסות ממיסים, מצד שני יש הוצאות על משכורות ורכישה מפירמות אחרות. עכשיו השאלה, האם G שווה ל-T, כלומר האם צד ההכנסות שווה לצד ההוצאות, או צד ההוצאות גדול מצד ההכנסות, או ההפך, צד ההכנסות גדול מצד ההוצאות. אנחנו נבדוק את שלושת המקרים האלה. אז יכול להיות מצב שאנחנו אומרים תקציב מאוזן. מה זה תקציב מאוזן? ש-T שווה בדיוק ל-G. זה תקציב מאוזן. תקציב מאוזן, כלומר שאין לנו צורך במקורות אחרים, וההוצאות הממשלתיות שוות בדיוק להכנסות של הממשלה,
ובתקציב מאוזן למעשה החיסכון של הממשלה הוא 0. אז זה אומר לנו שכשיש תקציב מאוזן, ש-G שווה ל-T, G שווה ל-T, אז SG, שזה חיסכון ממשלתי, הוא שווה ל-0. זה אפשרות אחת. אפשרות שנייה, ש-G גדול מ-T, כלומר שההוצאות גדולות מההכנסות. במקרה כזה, כשההוצאות גדולות מההכנסות, אז במקרה כזה אנחנו אומרים שהחיסכון של הממשלה הוא שלילי, כיוון שלממשלה יש צורך ביותר הוצאות, ביותר כסף כדי לממן את ההכנסות שלה. זה חיסכון שלילי. כשיש חיסכון שלילי צריך מקורות כדי לממן את ההוצאה העודפת. אז בדרך כלל שיש חיסכון שלילי, הממשלה לוקחת הלוואות כדי לממן את הגירעון. אז כשיש גירעון בתקציב המדינה, זה אומר חיסכון שלילי. חיסכון שלילי זה אומר שהממשלה צריכה הלוואות. אז הממשלה לוקחת הלוואות למימון פעילותה. זו האפשרות השנייה. קטן מ-T, כלומר ההכנסות של הממשלה גדולות מההוצאות שלה, זה אומר שהחיסכון הממשלתי הוא גדול מ-0 או חיובי. אז יש לנו 3 אפשרויות, יש לנו תקציב מאוזן, יש לנו גירעון תקציבי ויש לנו עודף תקציבי. עודף תקציבי זה חיסכון חיובי, גירעון זה חיסכון שלילי, ותקציב מאוזן זה חיסכון שווה ל-0. אתן עכשיו דוגמה מספרית כדי להמחיש את הנושא הזה של תקציב המדינה ואת הנושא של חיסכון ממשלתי. נניח שתקציב המדינה הוא כזה, יש לנו הכנסות ממיסים, מיסים ישירים ומיסים עקיפים 1,000, הממשלה נותנת תשלומי העברה, קצבאות לנכים, קצבאות לילדים, קצבאות לזקנה בסכום של 300, אז בסך הכל יוצא שהממשלה מקבלת נטו סכום של 700. זה תקבולי הממשלה ממיסים נטו, נסמן את זה ב-T. T שווה 700. כאן מצד שני, הוצאות השכר של הממשלה הם 500, קניות מפירמות הם 600, אז יש לנו בסך הכל הוצאות ממשלה של 1,100. ה-G שלנו שווה 1,100. עכשיו אנחנו רואים שה-G יותר גדול מ-T, כלומר, הוצאות הממשלה גדולות יותר מהכנסות הממשלה בסכום של 400. למצב הזה אנחנו קוראים גירעון ממשלתי, כאשר T מינוס G קטן מ-0, וזה אכן קטן מ-0, כי T פחות G יוצא מינוס 400. אנחנו נעשה פה את החישוב. T יוצא 700, פחות 1,100 יוצא מינוס 400. אז החיסכון הממשלתי, בדוגמה זו, SG שווה מינוס 400, והוא קטן מ-0, אז זה גירעון תקציבי. כיצד הממשלה מממנת את הגירעון התקציבי? היא עושה את זה באמצעות הלוואות, באמצעות לקיחת הלוואות. מאיפה היא לוקחת הלוואות? היא יכולה לעשות את זה באמצעות הנפקה של אגרות חוב, או באמצעות הלוואה מהבנק המרכזי, או באמצעות הלוואות מבנקים מסחריים. אז כשיש גירעון תקציבי, הממשלה למעשה צריכה הלוואות כדי לממן את הגירעון.